אני נרגש לפתוח את מקטע 4 של שביל גוש עציון והאחרון, ולסיים אותו באותו יום, אז ממש ככה רגליי רועדות ותודה לכל מי שהגיע. את המקטע הזה אני רוצה לפתוח בקריאה שוטפת של פסוקים מספר עמוס, הפסוק הראשון והפסוקים האחרונים. דברי עמוס, אשר היה בנוקדים מתקוע. דברי עמוס שהיה נוקד, זה אומר רועה צאן, מתקוע. אני כבר אגלה לכם שתקוע, אתם רואים את הר זבל הזה? פה הקרוב הבולט? בשמאלו יש שורה של אורות לבנים. מעל האור השמאלי, האור הקיצוני השמאלי, יש גבעה שבתחתיתה זיתים וראשה היא קרחת. זה תל תקוע. דברי עמוס אשר היה בנוקדים מתקוע. אשר חזה על ישראל בימי עוזיה מלך יהודה ובימי ירובעם בן יואש מלך ישראל שנתיים לפני הרעש. וכל תשעת הפרקים של ספר עמוס הם פרקים מאוד מאוד קשים עם נבואות חורבן כמעט בכולן, אבל הספר מסתיים בפסוקים הבאים. הנה ימים באים נאום אדוני וניגש חורש בקוצר ודורך הנביא במשה חזרה והטיפו הערים עסיס וכל הגבעות התמוגגנה ושבתי את שבות עמי ישראל ובנו ערים נשמות וישבו מנטרו חרמים ושתו את עינם ועשו גדנות ואכלו את פריהם ונטעתים על אדמתם ולא ינטשו עוד מעל אדמתם אשר נתתי להם אמר אדוני אלוהיך. זה פסוקי סוף ספר עמוס, אולי כשהוא נמצא בתקוע או רואה את צונו על אחד הערים סביבו תקוע, שזה איפה שאנחנו, מסתכל ורואה בחזונו שדות חרושים, כרמים, יש כאן כרם שהשבוע בצרנו אותו למטה ועוד כרמים כאלה ואחרים, והוא מנבא שלמרות החורבן הגדול שהוא דיבר עליו כל הספר, יבוא יום ויחזרו אנשים לכאן, ניגש חורש בקוצר, דורך הנביא משה חזרה והשממה שוב תיושב. אז אנחנו ככה ממש רואים עין בעין בהתגשמות חזונו של ספר עמוס, איך שכל הצהוב הזה של המדבר או ספר המדבר הופך להיות מיושב. ועם זה אנחנו נפתח את היום שלנו שהוא מזרח הגוש, יום מזרח הגוש. אני באמת אעשה פה תספיק קצרה כי אני רוצה כבר לצאת ואין לנו הרבה זמן, אז רק דברים מאוד מאוד בולטים. אנחנו פה רואים את נקודת הסיום הבולטת שלנו עם שלוש אורות במרכזה בשליש העליון. זה ההרודיון, בסדר? הכיוון שאני מצביע עליו מימין לבתים בבית הירוק, ההרודיון מכאן משהו כמו 5 קילומטר אווירית שיהפוך להיות 12 ואולי טיפה יותר. אנחנו דרומית. אותו. אנחנו דרומית להרודיון, כן. כן, זה זווית שפחות מכירים. אם ניקח שמאל אנחנו רואים את הר זבל שדיברנו עליו, ומימין ומשמאל עיר באופק. זו העיר ירושלים על מגדלותיה השמאליים. מימין, אני לא אעריך כי אני רוצה לצאת, אבל מימין אתם רואים שם שני מגדלים תאומים באופק, זה הגבעה הצרפתית, ועוד מימין יש שם 3 מגדלים שכבר ראינו אותם לא פעם בשביל גוש עציון, המגדלים שעל הר הזיתים והר הצופים. מה עוד רואים כאן? בוא ניקח שמאלה, דיברנו על תל תקוע, תכף אני אמר עליו עוד כמה מילים, ועוד שמאלה לתל תקוע אתם רואים שם באופק גבעה מיוערת עם אנטנה באמצע, זה כל האזור של הר גילו. וכשהיינו במקטע מספר 3 אז דיברנו על זה שיש את הרכס המרכזי של הרי יהודה ושומרון, אז דמיינו לכם את הרכס המרכזי איפה שהר גילו, איפה שירושלים בעצם מערבית לנו אבל הולך צפון מזרח, ואנחנו ברכס עוד מזרחי לו שזה רכס הכנוב. אם תסתכלו שמאלה שמאלה שמאלה, ומה זה האורות המנחמתים? רגע, שנייה, אני רואה את זה. אם תסתכלו שמאלה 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 אתם תראו רכס גבוה מעלינו, אנחנו היינו בינינו לבינו למטה, היינו בנחל הרוגות במקטע מספר 3, זה רכס הכנוב שהוא מזרחי לרכס המרכזי של הרי יהודה ושומרון. יש ממש 2 מילים על תל תקוע, שאתם רואים שם את החווה הסולארית הגדולה שהיא חדשה פה באזור.
ומימין אמרנו תל תקוע, אז תקוע מוזכרת בתנ"ך בכמה פרשיות מאוד מעניינות, ולא זה הזמן להאריך. בין השאר היא מוזכרת בסיפור של בצורי רחבעם. רחבעם מלך יהודה שהיה בנו של שלמה, מבצר את הממלכה שלו ובונה כמה וכמה ערי מבצר או מבצרים בחלק הדרומי של ירושלים, כדי שיגנו על פלישה, כדי שיגנו על ירושלים מפני פלישה אפשרית של מלך מצרים שישק. ולא כל כך עוזר לו, הערים האלה נופלות. אני אחרי זה אשלח לכם מפה של הערים, זה מאוד יפה לראות את זה, איך שכל הדרכים בעצם סגורות במבצרים, אבל זה לא עוזר לו, ושישק בכל זאת מצליח להגיע לירושלים. ולפני שעידו פה אוכל אותי, אז אני אגיד עוד משהו אחד. יש את הסיפור המפורסם על האישה מתקוע אחרי ש... האישה החכמה. האישה החכמה, כן, אחרי שאבשלום חוזר לירושלים, והוא רוצה להיפגש עם דוד המלך, ודוד מסרב. אז יואב בן צרויה, שהיה מאנשיו של מקורביו של אבשלום, שולח לתקוע, כאן, לאישה החכמה מתקוע, כנראה הייתה אישה מפורסמת, מביא אותה לירושלים כדי שתספר את הסיפור כיסוי לדוד המלך. ובעזרת סיפור הכיסוי דוד משתכנע שבאמת צריך להחזיר את אבשלום. אני ממש אומר את זה בראשי פרקים, אחרי זה נשלח לכם תדף מקורות ויהיה אפשר להרחיב. הייתי לא לכיוון השני, אבל זה קצת יהיה מסורבל, אז בואו נעשה את זה ככה פשוט מכאן ואחרי זה שלימו. קודם כל רואים כאן יפה את ים המלח, שם בכיוון ההוא, איך שהוא נח לו בין שני שפחים, בין שני מפתחים של נחלים מאוד מפורסמים, הימני, השפך, אתם רואים שם את הפתח הזה, מין פתח כזה? הפתח הזה זה נחל דרגות, בסדר? והפתח השמאלי זה נחל... נו, קדרון. בסדר? לא, קדרון. בסדר, הימני דרגות, השמאלי קדרון, דיברנו על זה קצת במקטה מספר 3, ועוד דרומה, אבל הרחוק נמצא ערוגות שבעצם אוסף את כל האזור הזה לכיוון למטה. דבר אחרון, לפני שנצא, אנחנו נלך עכשיו משהו כמו, אני מעריך, חצי שעה ברצף, כל התנאים. אתם רואים את הכביש הזה שנראה כביש קטן ומסכן, אבל הוא כביש מאוד מאוד חשוב, כי הוא כביש הזה. כן. הכביש הזה מהווה את קו פרשת המים בנחל ערוגות משמאל לבין נחל דרגות מימין. כלומר, כל טיפה שתיפול ממערב לכביש, תזרום כאן למטה, תגיע לנחל ערוגות שהלכנו בו ותזרום עד ים המלח. וכל טיפה שתיפול מזרח על הכביש, ואנחנו נחבור לשם, תגיע לנחל דרגות, סליחה, ועידו לים המלח. תודה רבה, בוקר טוב, איזה כיף לראות אתכם. כולם פה מחבקים את עצמם כמו לפני מסע כזה, כבר רוצים להתחיל ללכת, אנחנו מיד יוצאים. היום בעמיתים לטיולים מתקיימים שלושה טיולים במקביל, אחד כאן, אחד בוואדי זרקא ועוד סיור בצפת, אז ככה אנחנו מפוצלים. כמה דברים לגבי הטיול היום. א', הולך להיות חם, אז תקפידו על שתיית מים. דבר שני, לאורך המסלול, ואנחנו נגיד את זה לפני זה, יש כמה נקודות יציאה שאפשר לצאת. למי שמחליט שמספיק, לא, צריך להמשיך הלאה וכו', לפני תקוע וכו', יש גם כמה רכבים שמפוזרים. שאלו אותי כמה אנשים, כן, יש שני רכבים בסוף המסלול, תודה למי שעשה את זה בבוקר ועזר לנו, שיקפיצו לפה נהגים, ובנועל אנחנו נביא את כל הרכבים. ודבר אחרון, לגבי הכניסה להרודיון, מי שירצה בסוף המסלול, תלוי זמן, ללא קשר לטיול, להיכנס להרודיון, זה יהיה אפשרי, רק שיביא איתו כסף, כי זה עולה כניסה. דיברנו אתמול עם האתר עצמו, דרך מחיר קבוצתי. נזכיר לכולם שהטיול הזה, כל אחד בא לפה על דעת עצמו. פחות רואים. מי שעומד איפה שאני עומד, אז רואים כאן את כל מדבר יהודה מתחתנו. אנשים רגילים לנסוע בכביש 90 ולחשוב שמדבר יהודה זה רק מצוקים נישאים שגובהם 300 מטר. עין גדי, עין עוד פשחה. זה מדבר יהודה כשאומרים לאנשים, ולא היא. מדבר יהודה בעיקרו וברובו זה מה שרואים כאן מתחתנו. קוראים לזה רמת המדבר בלשון הספרותית, המחקרית והטיולית. לטעמי זה משובש לחלוטין השם הזה, משום שאתם ממש לא רואים פה רמה, אלא גבוהות שהן, נכון שיחסית להרי יהודה ויחסית למצוק העתקים, הן יחסית פחות חדות ופחות תלולות, יחסית.
אבל עדיין הם, זה לא רמה, זה לא שטח מישורי באמת. ביחס לשער זה באמת רמה, אז נמשיך עם זה. זוהי רמת המדבר. בסדר? איפה אנחנו נמצאים? אז אנחנו במרחבים של ספר המדבר, שימו לב שאנחנו מתחילים ללכת מזרחה. יצאנו מיבי הנחל שגובהו 800 מטר, ופנינו לכיוון הירודיון שכבר התקרב אלינו, בסדר? שם בכיוון ההוא. שגם גובהו למעלה מתקרב ל-700-750 מטר, אבל זה מלאכותי לגמרי. הגבעה המקורית הייתה פחות 100 מטר, בערך 650. בסדר? למעלה זה מגיע 750, בגלל שלמה, נדבר בהמשך. בואו נתחיל למה שיש פה, ואז נחזור קצת דברים שפספסתי, כתבתי לעצמי להגיד אותם שהם דברים מאוד חשובים, ושכחתי לומר אותם. אז קודם כל אנחנו, כל מי שכאן קרוב אליי, אנחנו יושבים בעצם על שרידי מה שנקרא קאסר אל אנטר. קאסר כמו קאסר אל יהוד ועוד קאסרים אחרים בארץ. קאסר אל יהוד זה ארמון או טירה או מבצר. בסדר? מה? השגה. כן. אמרתי עם הערבים קצת. אוקיי. במקרה הזה זה נקודת החצייה של הירדן. שבני ישראל חצו את הירדן. הירדן קאסר. נחתך. זה השם משם האמיתי. טוב. דעתך לא התקבלה אחרי זה. סתם. זה בורר עם בלשנים ערבים. בלשנים, טוב. אבל מקובלנו, כך לימדוני רבותיי, שקאסר אל יהוד זה תרגומו ארמון היהודים. בסדר, בכל מקרה זה שזה גם חוזר פה, אז אומר שזה באמת קשור למבצר או משהו. ודרכים רבות לה ללשון, אז אפשר גם ככה וגם ככה. אז אנחנו על שרידי קאסר אל אנטר, שזה, אנטר אין לי מושג מה זה קאסר, זה מבצר. מי שהגיע לכאן ראה כאן מבצר, אתם רואים באמת את הקיר ההוא, באמת נשמע יותר טוב מהכיוון הזה. רואים שבאמת אנחנו נמצאים במרכזו של מבנה מלבני. הסיפור ש... אנטר זה שמירה, ככה אומרים פה. אנטר זה שמירה. טירה. אוקיי. אז יכול להיות, באמת אנחנו... אולי מין שומרה. בסדר, אוקיי. הסיפור הנוצרי מספר על מרטין הקדוש, שבאחד הימים הילך לו בדרכו ביום שטוף גשם וקור. והנה לפתע הוא רואה איש מסכן, עם בגדים קצרים, בלויים וכמובן קרועים, והוא רועד מקור. אותו מרטין עשה עם האיש ההוא חסד גדול, הביא לו חצי מהגלימה שלו. וחצי מהגלימה השאיר מרטין אצלו. המשיך מרטין בדרכו והגיע לכנסייה, או למקום אחר, וכעבור כמה ימים או כמה חודשים או כמה שנים הוא נפטר, וכמובן שכל חפציו, גם גופו וגם כל חפציו, הפכו להיות חפצים הקדושים לנצרות. גם הגלימה שלו הפכה להיות חפץ קדוש ששמו אותה באחת הכנסיות באירופה, והנה הסתבר שדווקא החצי שנשאר אצלו היה החצי שהוא החצי עם הכובע. יש את הגלימה, יש את הכובע עם הברדס, אין לי מושג איך הוא חילק, זו שאלה טובה, ככה הסיפור מספר שהוא חילק את הגלימה והחצי שנשאר אצלו היה החצי עם הכובע. והסיפור ממשיך, אבל אני אעצור כאן לרגע ולומר ש... שימו לב שאת החלק שהוא הביא לאיש המסכן זה היה חלק בלי הכובע, והוא לקח דווקא את החלק עם הכובע. נמשיך את הסיפור. הגלימה הזאת הוטמנה באחת הכנסיות, באחד החדרים של הכנסייה, ובהתאם, כמו שאנחנו מכירים היום באנגלית, המילה קאפ, נכון? תקנו אותי אם אני טועה, קאפ זה כובע. אני לא מאוד חזק באנגלית, אבל קאפ זה כובע, והחדר שבו הוטמן הגלימה עם הכובע הפך להיות קפלה. קאפה ואחרי זה קפלה. בסדר? מכאן הגיע המונח קפלה. הקפלות הראשונות, אגב, כמו שחזי אומר, המילה קפוצ'ון שכולנו משתמשים בה היום, בייחוד בני הנוער שרוצים להוציא קפוצ'ונים לקראת חודש ארגון, אז קפוצ'ון זה עם כובע, וזה גם קשור לקאפ, לכובע שיש לקפוצ'ון. החדר הזה היה בתוך כנסיו, היה חדר קטן, שם הטמינו את הגלימה עם הקאפ, עם הכובע, ולימים הפך אותו חדר להיות קאפה וקפלה, ואנשים היו באים אליו להתפלל ולהתייחד,
ומכאן כל השאר היסטוריה, ככה קמו הקפלות, שזה אומר בעצם חדר שהוא לא כנסייה, הוא לא כנסייה גדולה, אלא הוא חדר קטן יחסית, שבו מתפללים ומתייחדים. אז לכן עכשיו אנחנו בתוך, או על גבי שרידי קפלה, שנקראת קאסר אל אנטר. כן, שכל אחד שיקח את זה למקום שהוא מעוניין. בסדר? אנחנו בעצם הולכים ומתקרבים לאזור שמאז ומעולם, מאז ימי, מאז בכלל, אליהו ודוד, וגם ממשיך מאוד אל התקופה הביזנטית, הופך להיות ארץ הנזירים, ארץ האנשים שמחפשים לברוח, נדבר על זה לקראת מערת חריטון, וכל האזור כאן מלא בשרידי, בשרידים כנסייתיים או מנזריים. ראינו את הלאורה החדשה בנחל ארוגות, והנה לכם עוד אחד, ואנחנו נראה בהמשך את הלאורה של חריטון, שהיא באמת לאורה מרשימה, ואז באמת יהיה אפשר להתרשם ממקומם הנכבד של הנזירים הנוצרים, ובכלל של אנשי המדבר באזור הזה של ספר המדבר. נקודה. עכשיו אנחנו נחזור לדברים חשובים שרציתי לומר קודם. רציתי לדבר על איבי הנחל, מה זה איבי הנחל? אז איבי הנחל זה יישוב שהיום מונה כ-40 משפחות, אין בו אף מבנה קבע, למעט המקווה והמעון. איבי הנחל הוקם בשנת 99 בידי חסידי ברסלב מזרם של רבי ישראל ברודסר. כולם מכירים אותם בכינויים הננחים. הננחים, ננח, נחמה. זה לא חלק מאיבי הנחל? לא. שם יש מבנה כזה. כן, שם יש. הם הננחים ורבם, רבי ישראל ברודסר, כתב ספר שנקרא איבי הנחל. איבי זה בהיפוך תיבות, זה ראשי תיבות. ישראל בר עוד עשר, נכון? י' ב' א', ישראל בר עוד עשר, זה יוצא לנו איבי הנחל, הוא כתב ספר כזה, והם שמאוד מאוד אהבו אותו והריצו אותו עד היום, קראו ליישוב איבי הנחל על שמו, בלי קשר הוא יושב על נחל ארוגות, אז זה מסתדר יפה, אבל אין קשר. בינתיים עם השנים הברסלבים נעלמו מהנוף, פחות או יותר, והגיעו חבר'ה אחריהם באומן, לא, דווקא הזרם הזה הם לא באומן, זה מאוד מעניין. רבי ישראל ברוד עשר, ככה אומרים, לפני מותו אמר שלא ניסע לאומן, והם מתקבצים בירושלים, ישנים בקבר דוד, וככה בראש השנה. גם הם לא עם המשפחה, בלי ביקורת, אני אומר את זה, אבל הם בירושלים. אבל היה להם מעיין לטבול כל יום. יש מניין של ננחים בכותל, מניין גדול. לא. באומן, נכון, גם באיבי הנחל יש מניין. איפה היה להם מעיין לטבול כל בוקר? מעיין לטבול, מה אתה אומר? הברסלבים נוהגים לטבול כל יום. איפה היה להם שם מקום לזה? איפה זה שם? באיבי הנחל. אז אמרתי, המבנה קבע היחיד הוא... אבל מתי הוא קם? הוא לא קם על ההתחלה. המבנה קבע היחיד הוא קם על ההתחלה. זה התנאי קבלה ליישוב. זהו, בשנים האחרונות התחלפה האוכלוסייה, והיום חבר'ה עם כיפות סרוגות, וגם נשארו קצת ננחים. ומה רציתי לומר בהקשר הזה? לפני שנתיים, לפני שנה, קיבל היישוב אישור, ועכשיו הוא בתהליכי פיתוח ובנייה. לפני כמה שנים כתב מישהו מתושבי היישוב קטע יפה שהוא מתייחס לתקוע, ואני אקדים ואומר, כל הבתים שאתם רואים שם זה כבר תוקוע ערבית, בסדר? והראיתי לכם את אל תקוע. יש המשנה במסכת מנחות מדברת על המקומות שמהם הביאו את הרכיבים הצמחיים שהיו מקריבים בבית המקדש, יין, שמן וחיטה. אז כל מקום היא אומרת מהו המקום המובחר להביא את הדברים, והיא אומרת את המשפט המפורסם שכבר הזכרנו, תקוע אלפא לשמן, תקוע זה המקום הכי מובחר להביא שמן. ובאמת כבר דיברנו על זה שירדנו ממגדל עוז לכיוון ספר המדבר, שהנוף משתנה מכרמים לזיתים, גם פה אתם רואים עיקר הגידול של היום, הגידול הפשוט, הוא זית, ותקוע היא אלפא לשמן, זה בגלל הזית פחות טוב לעקור הגדול של גב ההר, והוא אוהב יותר את החמימות שיש כאן בספר המדבר. ועכשיו אני אקרא לכם את הקטע, ובזה נסיים את ההפסקה פה. בין החוקרים והמדריכים ניטש ויכוח על זהותה של תקוע שהיא אלפא לשמן.
האם הכוונה לתקוע שביהודה המצויה בתחום מזרח גוש עציון, או שמה הכוונה לתקוע הגלילית המזוהה כחיר בית שמה ליד מירון שבגליל העליון? שמנה לחמו. בחנוכה יש לי ויכוח זה משני חשיבות. שאלה הידועה היא מדוע היה צריך את נס פך השמן 8 ימים. אחת התשובות המרכזיות היא כי 8 ימים הוא הזמן שלוקח ללכת לתקוע שזיתי המובחרים, למסוק אותם ולהפיק מהם שמן טהור עבור המנורה. ואם כן, שווים אנו אנשי ידיעת הארץ לדון בכל חנוכה. היכן נמצאת תקוע אליה הלוכה החשמונאים כדי למסוק את שמנם? מקובל לומר שאנשי יהודה של היום דבקים בכל כוחם בזיהויה של תקוע במקום המצוי בתחומם, ואנשי הצפון מנגד גם לא מוכנים לוותר ואוחזים בזיהויה של תקוע בהקשר הזה דווקא בגליל. ולהתפלא, שהרי יודעים אנו שכלל נפלא הטבע הקדוש ברוך הוא בעולמו, והוא חן המקום על יושביו. זכות גדולה להיות בעת הזו איש חבל הר יהודה, ולכן מעטה ואילך הדברים התבססו על ההנחה כי תקוע נמצאת מול חלון ביתי. אני מזכיר, אנחנו עכשיו כאילו באיבי הנחל, זה משהו שהייתי צריך לומר שם. בשנת 1977 הוקם היישוב תקוע במרחק של, כ-3 קילומטר צפונית מזרחית, 3 קילומטרים צפונית מזרחית לתקוע המקראית המוזכרת בתנ״ך בכמה מקומות, ואמרנו היא פה למטה. היה זה היישוב הראשון במזרח הרי יהודה מזה מאות שנים. כנראה שאז, לפני כ-40 שנה, איש עוד לא חשב כי ניתן להקים יישוב קרוב יותר לתל, ולכן היישוב שהוקם נשא את שם היישוב המקראי החרב. אבל בשנת 1999 זה קרה. הוקם היישוב איבי הנחל במרחק של 2.5 קילומטרים מן התל נורא עוד דרומית לו. כך שאילו הייתה הרשות ניתנת לוועדת השמות לחלק מחדש את שמות היישובים, אין ספק שאיבי הנחל הייתה הופכת לתקוע, ותקוע הייתה מקבלת שם אחר. בסוגריים, אולי בית בצי או משהו כזה. זה סיפור שקשור לחשמונאים ולא נעריך בו. לפני 3 וקצת שנים הגענו ליישוב ונכנסנו בחסדי השם לקרוון הצפוני ביותר, שמוקם למעשה הכי קרוב לתל תקוע, למקום ממנו לקחו את השמן הטהור לבית המקדש. נמצא אם כן שביתנו הוא כיום נקודת ההתיישבות היהודית הקרובה ביותר למקום ממנו נלקח השמן למקדש. מה? רגע. גם לפני 2179 שנים, בעיצומו של מרד החשמונאים, זו כמובן זכות גדולה ביותר שלא כל אחד זוכה לה. אז אני זכיתי לה, הייתי בקרוון הקרוב ביותר לתל תקוע, בינתיים עברתי משם לצערי, לא לצערי, לשמחתי דווקא, אבל זהו, זה ככה בהקשר של איבי הנחל ותקוע, ותקוע, ותקוע. התל אנחנו לא רואים אותו, אמרתי זה בתי הכפר תקוע, הוא בעצם צפונית מערבית לנו. בסדר? כולם בסדר? כולם שתו כבר בקבוק מים? איפה בדיוק הם? איבי הנחל זה מאיפה שיצאנו, בכיוון. אני יודעת, אני יודעת, אבל איפה הכיוון? איבדתי כיוונים, אז אני יוצא... אז אנחנו, איבי הנחל מערבית, מערבית לנו טיפה דרומית. התל צפון מערב לנו, לא כל כך רואים אותו מכאן. בכלל לא רואים אותו מכאן, סליחה. ומזרח לנו אנחנו רואים כבר את נחל עמוס המתחתר יפה. זה תקוע ופה ממול. כן, לא, זה נוקדים, זה נוקדים. ואיפה אני התבלבלתי, זה נוקדים הוא מעבר לערוץ נחל תקוע. ותקוע היא שמאלית, אתם רואים כאן מימין קרוונים, למטה זה תקוע ד'. תקוע נמשכת על גבי השלוחה משמאל, מצפון, הולכת ונמשכת עד תקוע ד', יש פער גדול בין תקוע ב' לתקוע ד', ולכן אתם רואים כאן את כל השטח הזה פנוי באמצע, אבל זה כבר תקוע ד'. עידו, יש לך משהו להוסיף? עם ישראל חי. עם ישראל חי לגמרי. תינוק שנפל לבור, עוקר חוליה ומעלהו. מה הכוונה? תינוק שנפל לתוך בור המים, הוא קטן, הוא יכול לעבור פה בחור הקטנטן, עוקר חוליה, הוא עוקר את הסלע כי מבוגר לא יכול להיכנס וגם יהיה לו קשה לצאת, אז עוקר חוליה ומעלה, הוא עוקר את החוליה ומעלה את התינוק. אז זה מותר לעשות בשבת, למרות שבדרך כלל אסור לעקור חוליה כי זה סותר, אבל אם תינוק נפל בגלל שזה פיקוח נפש, מותר לעקור את החוליה, את הסלע שמעל, ו... להעלות אותו. התינוק שנפל לבור, עוקר חוליה ומעלהו.
זה הסיבה הראשונה למה עושים חוליה לגור. הסיבה השנייה זה כדי שלא יפול שם בעל חיים, שזה אולי פחות מעניין אותנו מהצד הבטיחותי, אבל זה מעניין אותנו מאוד מהצד הזך והטהור והראוי של המים, כי אם יפול שם חתול או פרה או כבש, ממילא כעבור כמה שעות המים ירעישו ולא יהיה אפשר להשתמש בהם. וכאן בספר המדבר שמעטים בו מאוד המעיינות, למעט מעיין אחד שנגיע אליו בהמשך שהוא מעיין קטנטן, ועוד אולי חצי מעיין, לא יודע, יש מזווה עם ויכוח ליד ובנחל, אין כאן בכלל בכל המרחב מעיינות. ואנשים פה בעבר הם שתו מבורות. יש כאן במרחב הזה עשרות בורות, אני מכיר ליד ובנחל עשרות בורות, בורות מים עתיקים, רובם חרבים, חלקם עדיין בשימוש, ואם יפול שם בעל חיים חלילה וחס, בעצם כל הקיץ יהיה קשה מאוד לשרוד, אם בכלל, אז לכן שמים חוליה לבור. טוב, אז עכשיו אחרי ששמנו חוליה לבור, אנחנו נתקלים בקושי אחר, וזה איך המים ייכנסו לבור. אם תשים חוליה על הבור, אז איך מהגשמים ייכנסו לבור? אני לא צריך להסביר את ההבדל בין בור לבאר, באר זה מים מי תהום ובור זה מי גשמים שמתאספים. ואם כן, כיצד ייכנסו המים מי הגשמים אל הבור? אז תראו משהו יפה שכאן מאוד מאוד בולט. תעלות, בסדר? תראו את התעלה הזאת שהולכת, איפה שארי עם הנשק יושב, וגם איפה שהבחורה שם יושבת יש גם תעלה, אני חושב, נכון? מסתכלים מאחוריי, יש סוג של טיול לכיוון הבור, ובצדי הבור יש חורים קטנים. אז בעצם כל 100 גשמים שנאספים מהגבעה מלמעלה, יורדים, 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 מגיעים לכאן, מתועלים על התעלה, ומהתעלה נכנסים לתוך הבור מהצדדים, וככה בעצם הרווחנו שני דברים, יש לנו חוליה לבור שמכסה, ויש לנו מים שנכנסים דרך התעלות שמהצד, כאן תעלה אחת, שם תעלה שנייה, שני התעלות האלה עם עוד 450-400 מילימטר שיורדים כאן בשנה, עושים את העבודה ומצליחים למלא את הבור. בהקשר הזה כולנו מכירים את המשפט. כינור היה תלוי למעלה ממיטתו של דוד, אני קורא מהבבלי בברכות דף ג' עמוד ב'. כיוון שכינור היה תלוי למעלה ממיטתו של דוד, כיוון שהגיע חצות לילה באה רוח צפונית ונושבת בו ומנגד מאליו, מיד היה עומד ועוסק בתורה. עד שעלה עמוד השחר, כיוון שעלה עמוד השחר, נכנסו חכמי ישראל אצלו. אמרו לו, אדוננו המלך, עמך ישראל צריכים פרנסה. שר האוצר נכנס, אומר לו, בחור, קופה ריקה, חילקנו הכל לאנשים, יש לנו עד שנה הבאה אבטלה, אין לנו כסף. אמר להם, לכו והתפרנסו זה מזה. טוב, בוא ניתן מענקים לאזרחים, והם התחילו להוציא כסף, והתפרנסו זה מזה. אמרו לו, אין הקומץ מסביע את הארי, ואין הבור מתמלא מחולייתו. בסדר, אז יש כאן כמה פרשנים שהבאתי, מי שרוצה להסתכל בדף מקורות. אבל בפשטות הכוונה היא המים שיורדים על הבור, הרי חלק מהמים כן יכולים להיכנס לתוך הבור דרך החוליה, נכון? אם נשאיר את הבור פתוח, הוא יהיה שלולית בפנים, אבל עדיין הוא לא יכול להתמלא מחולייתו, כי לא יודע כמה זה, 20 סנטי על 20 סנטי שיש שם והמגשם שיכנס משם לא יוכל, אז אין הבור מתמלא מחולייתו. כלומר, אם אנחנו ננסה להתפרנס מזה, לא נצליח, ולכן אומר להם לכו פשטו ידיכם בגדוד, כלומר לכו ותלחמו ותשיגו פרנסה במקום אחר. בסדר? אז זה אין הבור מתמלא מחולייתו. ויש לנו עוד משפט מאוד מעניין, וישלח אותם משה. זה מדרש רבה על פרשת פנחס, שבו מסופר שמשה רבנו שולח את 12,000 האנשים לנקום נקמת השם במדיין, שכתוב שם וישלח אותם משה. אמר הקדוש ברוך הוא למשה, נקום נקמת, אתה בעצמך. כן, השם אמר לו, נקום נקמת בני ישראל מאת המדיינים, אחר תאסף אל עמך. אז השם אומר לו, לך ותנקום אתה בעצמך את נקמת ישראל. ומה הוא עושה? וישלח אותה משה, הוא שולח אנשים אחרים. והוא משלח את אחרים, אלא מפני שנתגדל בארץ מדיין, אמר אינו בדין שאני מצר למי שעשה בי טובה. המשל אומר, בור ששתית ממנו, אל תזרוק בו אבן. אז עד כדי כך הדברים מגיעים שאפילו משה, אפילו מדיין שבאו להילחם בעם ישראל, משה רבנו לא רצה
להילחם בהם, כי זה בבחינה, יש בזה נדנות של כפיות טובה על השנים שבהם הוא גדל במדיין. ועוד מקור אחד מעניין שאנחנו עכשיו בשבתות הקיץ קוראים בפרקי אבות, חמישה תלמידים אלו לרבן יוחנן בן זכאי ואלו הן רבי אליעזר בן הורקנוס, רבי יהושע בן חנניה, רבי יוסי הכהן, רבי שמעון בן נתנאל ורבי אלעזר בן ערך. הוא היה מונה שבחן, רבי אליעזר בן הורקנוס, בור סוד שאינו מאבד טיפה. מה זה בור סוד? בור שמטייחים אותו בסיד, היינו בנחל ערוגות, ראינו שם כעשרה ויותר בורות, כבשני, סליחה, אתה יודע אחרי זה, היינו כבשני סיד, מהסיד הזה היו בונים גם בתים וגם היו מטייחים את הבורות, כי בסוף יש סיכוי שאם המים הגיעו לבור הם גם יחלחלו משם, לכן היו מטייחים את הבור בסיד טיח. ורבי אליעזר בן הורקנוס נמצא למשל לבור סוד שאינו מאבד טיפה, זה כמו אדם שאתה מלעית אותו בידע, מלעית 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 והוא לא מאבד טיפה. רבי יהושע בן חנניה אשרי אלוהייתו, רבי יוסי הכהן חסיד, רבי שמעון בן נתנאל ירא חטא, רבי אלעזר בן ערך, מעיין המתגבר. וכאן יש ויכוח בין התנאים, מה עדיף, בור או מעיין? הוא היה אומר, אם יהיו כל חכמי ישראל בכף מאזניים ואליעזר בן הורקנוס הבור בכף שנייה, מכריע את כולם. זו הדעה הפשוטה שבור עדיף מבאר. אבא שאול אומר משמו, אם יהיו כל חכמי ישראל בכף מאזניים ורבי אליעזר בן הורקנוס אף עמהם ורבי אלעזר בן ערך המשול למעיין המתגבר בכף שנייה, מכריע את כולם. ויש לדיון הזה המשך, מה עדיף בור או באר או באר או מעיין בהקשר של תלמידי חכמים וכל הסיפור של מה שקרה של רבי אלעזר בן ערך, אבל לא נאריך בו כעת. שינון חוזר בשבת, פרקי אבות פרק ב'. שינון חוזר, כן, ותעמיקו, ואפשר לפתוח קבוצת דיון. לא, השבת קוראים פרק ב'. השבת קוראים פרק ב', תודה שאתה... אז כן, אתם מוזמנים לקרוא את פרק ב' בפרקי אבות ולחזור על המשנה הזאת שוב. איפה אנחנו נמצאים? בואו נחזור רגע מעולם התנאים לעולם שלנו. שנת 2020, אנחנו במרחבי תקוע כבר. מולנו, בואו נתחיל בקרוב. זה בור המים של, מה שנקרא בור המים של תקוע ד', מופיע בעמוד ענן, בור מים תקוע ד'. אפשר להיכנס לשם, בעמוד ענן כתוב שמומלץ לאנשים רחבים לא להיכנס, וכל אחד יחליט אם הוא רוצה, אם הוא איש רחב. מה? יש ליברמן נכנס. ליברמן, כן. לא חושב. מגדל המים שם, עם דגל ישראל עליו, זה תקוע ד', שהכביש שמשמאלנו מוליך אליו, הוא רחוק מתקוע היישוב, ובגלל שביהודה ושומרון לא בנים יישובים חדשים, אז תקוע השנייה הפכה להיות תקוע ב', ותקוע השלישית הפכה להיות תקוע ג', ותקוע הרביעית הפכה להיות תקוע ד', ועוד בהמשך למטה יש גם תקוע ה', שיש שם חוויה תיירותית נחמדה. זהו, היישוב היפה שמולנו מעבר לערוץ נחל תקוע זה נוקדים. ואם דיברנו, פתחנו את הסיור בציטוט מעמוס, דברי עמוס, אשר היה... זה נוקדים. דברי עמוס, ערוץ נחל תקוע. אז אם פתחנו את הסיור בציטוט דברי עמוס, אשר היה בנוקדים מתקוע. הפסוק הזה הוליד כאן באזור שלושה יישובים. הנה נוקדים, הנה תקוע, ודברי עמוס, מעלה עמוס, שלא הספקתי להראות אותו בעבר הנחל. קילומטר דרומית ליבי הנחל, יישוב חרדי שנקרא מעלה עמוס. אז הנה לכם פסוק אחד, שלושה יישובים, דברי עמוס אשר היה בנוקדים מתקוע. קצת גיאוגרפיה פנימית יישובית של היום, זהו תקוע, נוקדים, תקוע ושדה בר שכבר גם מציץ לנו משמאל לנוקדים, נקרא גוש תקוע, גוש הרודיון, זה הגוש הגדול של מזרח הגוש, היישובים הגדולים של מזרח הגוש, תקוע מתחרה עם אלון שבות על היישוב הגדול במועצת גוש עציון וגם נוקדים. כולם במועצה האזורית. כן, כן, אנחנו בשביל הגוש. לא, על זה אני יודע, אבל כולם במועצה האזורית. כולם במועצה האזורית גוש עציון, בשביל זה אנחנו פה. בסדר, את כל הנוקדים זה ככה האזור הגוש הפנימי של מזרח הגוש. איבי הנחל מעלה עמוס מצד פני קדם שהגענו מהאזור שמה, זה עוד גוש קטן יותר של היישובים הקטנטנים, 50 משפחות, 60 משפחות שהולכים וגדלים. אז זה ככה שני אזורים במזרח הגוש, אזור הצפוני יותר, האזור הדרומי יותר. זה שמעתי שזה אזור צפוני, זה לא אומר שיותר קר שם, אבל סתם גיאוגרפית זה צפונית.
עניינים טכניים חשובים להמשך, אנחנו עצרנו פה כבר 10 דקות, נכון? כן. ידע יש אישור ללכת? כן. נשאל אם מישהו... הוא נכון חוצה רכס, דיברנו על זה אז, ואני לא אעריך על זה עכשיו. זהו, לגבי האירודיון, אז תראו, מאז ובעולם מסתבר שאנשים שהגיעו לכאן לאזור, זיהו שההר הזה הוא הר מיוחד, הצורה שלו מאוד מיוחדת. הוא נראה כמו הרגש מהרחוק, אבל כמובן שהוא לא הרגש. ומאות בשנים זיהו אותו כהר הפרנקים. מה זה הר הפרנקים? אמרו, אם זה הר כל כך מיוחד וכל כך בולט, אז כנראה זה ההר שבו הראה הקרב המפורסם בין הפרנקים לבין סלאח א-דין, שבו סלאח א-דין קרא להם את הצורה, ובעצם זה היה תחילת הסוף של הצלבנים בארץ. אבל כבר מלפני 200 שנה, כמעט 200 שנה, עם הסקרים הראשונים שיש כאן באתר, קישרו את זה להר שיוסף בן מתתיהו מספר עליו, יוסף בן מתתיהו שראה אותו וסיפר עליו לא מעט, ואני, כמו שאתם מכירים אותי אולי קצת, פחות אוהב לספר ויותר אוהב להקריא. כן. כן, חשבו שזה... על התימנים זה הפך להיות פעם. זהו, אז אני יותר אוהב לצטט דברים מהעבר ולא לספר משלי, אז בואו נקרא קצת מה מספר יוסף בן מתתיהו על הרודיון. אני רגיל, לעמוד בשמש, בפינה. לא לשתות, לא אז הוא מספר ככה, בספר א' של תולדות מלחמת היהודים הרומאים, שכולו מוקדש להורדוס, בעצם סוג של הקדמה לספר להסביר איך ארץ ישראל נראית ואיך המורדים אחרי זה בסוף ספר ז' מה הם המצאו במצדה וגם בהרודיון ובעוד מקומות. אז כל ספר א' של תולדות מלחמת היהודים בעצם סוג של הקדמה לכל הספר, וזה הסיפור של הורדוס. זה הולך ככה, אם אורך לא תפריע לי. אוקיי, אז לפני כן הוא סיפר שבעבד... אבל זה לא הולך, מי שצריך להחזיק לי את הרמקול, עידו. נער הגלגל. נער את הגלגל. רגע, פשוט הספר הזה יקר מדבר, קודם כל נעשה ככה, ואז ככה. זהו. אז קודם כל הוא מספר ש... קודם כל מספר ש... הוא מספר שהוא עשה לאביו ולאמו זכר באנטיפטרוס ועוד לא משנה כרגע, ואז הוא מספר ככה: וכאשר עשה הורדוס זכר עולם לקרוביו ולאוהביו, מה יהיה? לא זלזל גם בזכר עצמו, על כן מדם מבצר בהר הפונה אל ארץ ערב וקרא לו הרודיון על שמו. מסתבר שבאזור ירושלים היה איזשהו הר ושם עשה לעצמו הורדוס מצבה, זה קרא לו הרודיון על שמו. זה מזכיר לנו כמובן את הסיפור של אבשלום, שעוד בחייו לקח ויצב לו מצבת, והיום יש את יד אבשלום, שזה כנראה לא קשור לאבשלום, אבל זה ככה מתאר יפה את זה שאנשים בעולם, בעת העתיקה, עוד בחייהם, עוד בחייהם, דואגים שיזכרו אותם גם לאחר מותם. ואצל הורדוס זה מאוד מאוד בולט, תכף נראה עוד דוגמאות. יש אחד שעשה את זה בחייו. מה, גם אוסישקין עשה את זה בחייו, נכון? ואף, אז אוסישקין הוא האחרון ה... פרס. גם פרס, מרכז פרס לשלום. טוב, אני לא רוצה שניכנס פה לאבק לשון הרע, מה שנקרא. ואף הרמה עשויה בידי אדם, במרחק 60 ריס מירושלים, אשר דמות לה כמראה שד, גם לה קרא הורדוס בשם הזה וחלל את יופייה בכבוד וברוח נדיבה. כי את ראש הרמה הקיף מגדלים עגולים ואת כל הכיכר המקפת מילא ארמונות נהדרים, ולא רק מראה הבתים בפנים היה תאווה לעיניים, כי אם גם מחוץ היה עושר רב שפוך על הקירות והקרנות והגגות. המלך פיזר כסף רב למשוך ממרחק מים רבים עד ראש הרמה, ככל הנראה היום אנחנו יודעים מבריכות שלמה, ובשיפור הגבעה חצב 200 מעלות, מי שיראה איתם יראה את זה, שיש לבן צח, כי הייתה הגבעה גבוהה למדי, אף כי כולה נעשתה בידי אדם. וגם בתחתית הגבעה הקים הורדוס בנייני מלכים אחרים, בתי מסכנות לכלי בית המלך ובתי משכן לעבדיו, עד כי דמתה המצודה הזאת לכל חוקיה לעיר שלמה בתחום ארמון המלכים. בקיצור, יוסף בן מתתיהו מתאר כאן
גבעה, שעליה בונה הורדוס מגדלים, צריכים, קרנות, גגות, ובצידה עוד עיר קטנה, עיר תחתית, שבה יש בריכה וגנים ודברים מאוד מאוד יפים. ולכן מיכאל, כמו שאמרתי לפני 200 שנה, כשהתחילו כאן הסקרים הארכיאולוגיים הראשונים, וגילו שיש כאן גבעה עם שרידים מתקופת הבית השני, וכן למטה יש בריכה, אז לא היה ספק שזה כנראה לא הר הפרנקים ולא קרני חיטין, אלא זה מה שיוסף ומתתיהו מתאר כהרודיון. ההרודיון הזה הוקם, מה? אוקיי? ההרודיון הזה הוקם כמצבת בחייו של הורדוס. הלו, הלו. והשאלה היא למה הורדוס דווקא קובע כאן את המצבת, מה יש לו דווקא בה? גבעה הזאת, שאומנם היא הייתה הגבעה, טוב, תכף אמר על זה משהו, אבל למה הוא קובע דווקא כאן את הגבעה, וזה קשור לסיפור שכתוב לפני כן, סיפור שמספר את עלייתו של הורדוס לשלטון, אז את זה אני אקצר, כי זה ארוך, אני לא אקריא את הכל. מלחמת האחים החשמונאים, אורקינוס ואריסטובולוס, מביאים את הורדוס ופצאל אחיו לתמוך באורקינוס, ואריסטובולוס מגיע לירושלים בחסות הפרטים, שזה עם שבא מאזור פרס של היום. הם מגיעים לירושלים ומנסים לכבוש את בתחבולות או לא בתחבולות, לכבוש את ירושלים מידי אורקינוס ולהמליך את אריסטובולוס כמלך חסות מטעמם. פצאל ואורקינוס נופלים בשבי ובסוף בסוף נהרגים על ידי הפרטים, אבל הורדוס מצליח לברוח מירושלים, וככה מספר לנו יוסף בן מתתיהו. ובעת מנוסתו היו היהודים קשים לו מן הפרטים, כי הקיפו עליו בלי הרף, ובמרחק 60 ריס מירושלים, זוכרים את ה-60 ריס של המרחק של הרודיון? אז במרחק 60 ריס מירושלים התייצבו במערכה למולו ונלחמו איתו זמן רב. החורדוס גבר והמית רבים מהם לפי חרב, ואחרי זמן בנה עיר במקום ההוא לזכר ניצחונו, ופאר אותה בארמונות נהדרים, וגם בירה בצורה מאוד הקימבה, וקרא לו הרודיון על שמו. קיצור, כאן מתואר גם במקום אחר שקרא לו, הורדוס קרא לו איזשהו נס, הוא הצליח להימלט ממש באור שיניו באזור הזה מהפרטים והיהודים שרדפו אחריו, ולברוח לכיוון מצדה שנמצאת בכיוון ההוא. ולכן זכר ברוך שעשה לי נס במקום הזה, לזכר זה דווקא כאן עושה הורדוס, מקים הורדוס את ההרודיון. עכשיו צריך להגיד מילה על הורדוס, שזה דברים ידועים וצריך לחזור עליהם, שהורדוס היה מלך משוגע לחלוטין מקבלות, זה ברור לכולם שאם הוא רוצח את אשתו על לא עוול בכפיה ואת חמותו, וגם בסוף ימיו את בנו, אשתו מרדה בו אומרים, כן, הוא ראה בכל פיפס הזה, הוא ראה מרד, באמת הוא היה משוגע עם קבלות, אבל זה כמובן גם בא לידי ביטוי לא כמובן, זה גם בא לידי ביטוי בכיוון החיובי. והורדוס בונה מקומות בארץ ישראל בצורה שלפניו לא היה חן, וגם אחריו כנראה לא היה עד כה. כן, היו, אבל אני אומר, כמו שלאון עכשיו, בכלים שהיו להורדוס זה באמת משהו אדיר לחלוטין. הוא בנה את הר הבית, בית המקדש, אנחנו מכירים, כל מי שלא ראה בניין בית המקדש של הורדוס לא ראה בניין נעים מימיו. הוא בנה את מצדה כמובן, ועוד ועוד, לא צריך להרחיב. מה שכן מיוחד, וזה אני רוצה להציע להסב את תשומת לבכם, זה שבכל מקום שהורדוס בונה, אז הוא מתגרה באיתני הטבע. כלומר, הוא אומר, לבנות ארמון זה כל מלך יכול, גם הקיסר הרומאי וגם כל מלך יכול לבנות ארמון, אבל הארמונות או המקומות שהורדוס בונה הם מקומות שהם מתגרים באיתני הטבע. מי שזוכר ממצדה, אז יודע שהארמון הצפוני, במקום לשים אותו במרכז, כמו שהיינו מצפים במרכז גבעה, במרכז הצוק של מצדה, אז הורדוס שם את זה בצלע הצפונית ועל הצוק. בסדר, על הצוק, כלומר הוא אומר, לבנות ארמון במרכז ההר או הצוק של מצדה זה לא חוכמה, לבנות את זה על הצוק הצפוני, במצוק עצמו, זה הורדוס יכול לעשות. יש לנו את יריחו, ששם הורדוס בונה את הארמון שלו ביריחו מעל נחל פרת. בסדר, בבית המקדש בירושלים הוא מרחיב את הר הבית לכיוון דרום, איפה שהיה גם ערוץ נחל ועוד ועוד, וזה הרבה מקומות.
וכאן אני כבר אגלה, בדרך כלל אני מגלה את זה למעלה, אבל כאן אני כבר אגלה שההתגרות שמתגרה כאן הורדוס באיתני הטבע זה על לבנות גבעה. בסדר, הוא אומר, לבנות ארמון, אפילו בספר המדבר זה לא מאוד קשה, אבל לבנות גבעה שלמה, לבנות גבעה, בסדר? הייתה פה איזה גבעונת קטנה, ומה שהורדוס עשה פשוט שכר המון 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 פועלים, שישפכו כאן אפר ובנה גבעה, שעד היום בירושלים, מבי הנחל, מגוש עציון, רואים את הגבעה הזו, רואים, זה הרודיון, בסדר? רואים גבעה בצורה של הרגש או בצורה של שד, כמו ש... יוסף בן מתתיהו קורא לה, ואומרים וואי זה הרודיון, זה דבר שרק הורדוס יכול לעשות, רק הורדוס יכול להרים גבעה, ועוד להוריד גבעה אחת שהסתירה לכיוון ירושלים, גם אותה הוא הוריד, הרים את הגבעה הזאת, יצר את הרודיון והביא לכאן גם את השלג מדי פעם, מדי כמה... הגבעה שהגיעה לפה? לא יודע להגיד לך. סולד בניין עבור. כן, מה? לא, חדש. בסדר, אז זה המיוחד בהרודיון. אחרי זה, אני... טוב, אחרי זה נגיד כמה דברים למעלה, אבל בגדול, הורדוס, כפי שמתאר יוסף בן מתתיהו, בואו נקרא את זה כי אני אוהב לקרוא, אתם אוהבים לשמוע? בכל תרועה ברכו האנשים את ארכילאוס ואנשי הצבא ניגשו אליו גדודים גדודים ואיתם יחד כל העם להבטיחו כי יהיו נאמנים בבריתו וגם התפעלו אל האלוהים לשלום מלכותו. ארכילאוס לא חמל על הכסף והוציא את כל יקר המלוכה לפארת קבורת המת הורדוס. מיטתו הייתה כולה זהב משובצת אבני חפץ והמצע עליה נעשה תולעת שני וממעלו הייתה גופת המלך מכוסה נכסה ארגמן או מכוסה ארגמן ועל ראשה נזר הזהב ובימינה שרבית המלוכה. אני לא יודעת. ובסביב לארון המת הלכו בני המלך והמון קרובה ובראשה נושאי כליו וכולי וכולי ולפניהם עברו יתר אנשי הצבא בכל כלי נשקם כולם בסדר ישר אחרי שרי הצבא וראשי הגדודים ואיתם יחד 500 ילדי בית הורדוס ועבדיו המשוחררים נושאים קטורת בידם. גופת המלך הובלה כ-70 ריס מירושלים עד הגיעה אל הרודיון ושם נקברה כמצוות המת ובזה קלו דברי ימי הורדוס, וכאן עובר יוסף בן מתתיהו לספר השני. אז יוסף בן מתתיהו מתאר את קבורתו של הורדוס בהרודיון. הדבר הזה היה בספק גדול במשך כמה עשרות שנים מאז אחרי מלחמת ששת הימים, שהאתר הזה נחפר בידי יהוד נצר כבר משנת 1972. האתר הזה התחיל לחפר עונה אחרי עונה אחרי עונה, ולא מצאו את קבר הורדוס ואמרו, אם הורדוס נקבר כאן, היינו צריכים למצוא את קברו במשך כמעט 40 שנה. פקפקו במהימנותו של יוסף בן מתתיהו וחשבו שהורדוס אולי קבור במקום אחר. יש את קברי בית הורדוס בימין משה, מי שמכיר, ועוד מקומות. ומאוד פקפקו בהימצאות של קבר הורדוס כאן. אבל בשנת 2007 אהוד נצר, משום מה, אני לא יודע, זה בטח כתוב במאמרים, אני כרגע לא יודע להגיד לכם למה החליט לחפור בצד השני של הגבעה הזאת, בצד הפונה צפונה, והנה הוא חופר והוא מוצא אבנים גדולות, מסד של מוזליאום עם סרקופג מנופץ. אחרי זה הוא מצא עוד שני סרקופגים מנופצים, לא משנה כרגע. שודדי עתיקות? לא, מישהו ניפץ את הסרקופג הזה, תכף אולי נאמר מי. ואהוד נצר, כמו שאומרים במתמטיקה בתיכון, משל, מה שצריך להוכיח, בסדר, הוא הוכיח שקבר קברו של הורדוס נמצא כאן. הטרגדיה של אהוד נצר, כולנו מכירים, שבהדרכה לארכיאולוגים כמה שבועות אחרי שהוא מצא את הקבר הוא נשען על אחד הגדרות שגידרו את המתחם שם והגדר לא הייתה מספיק חזקה, הוא נפל, נפצע מאוד קשה, הוא בא לבית חולים וכעבור כמה ימים מצא את מותו. אז ככה באופן אירוני אהוד נצר שחפר כאן מההתחלה ועד סוף ימיו מצא את קבר הורדוס ואחרי זה סיים את תפקידו בעולם כנראה.
כנראה הוא רצה להיקבר לידו. באמת, הוא גם היה דמות מאוד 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 ענב ביחס לפרופסורים, באמת דמות מיוחדת בפני עצמה. לקבר אורדוס היה גם כל המפרסמת, כל הכברים. מה היה? שפותח מת. לא. יכול להיות, אני לא, אתה יודע, חיפשו את הקבר הרבה מאוד שנים. מי שבא את הקבר, במידה אנחנו נסיים ונשחרר אתכם. שירצה יעלה משלו, וזאת שאלה שבדרך כלל אני אומר למעלה, אבל אנחנו נעשה אותה פה. האם היהודים אהבו את אורדוס או לא? שאלה מאוד יפה. תלוי איזה. ובכלל, שאלות על כל אחרי אורדוס מעלים הרבה תהיות בנושאי ממשל ושלטון, האם אנחנו מעדיפים דיקטטורה או דמוקרטיה, וכו' וכו', ובלי אבק לשון הרע כמובן והכל. משפחתולוגיה. אבל אני חושב שיוסף באמת ידיעו מספר לנו הכי טוב אם אהבו אותו או לא. הוא מספר ממש לקראת סוף ספר א', מה שסיפרת הרגע על מותו, אני דילגתי לפסקה האחרונה, כמה פסקאות קודם הוא מספר על זה שהמלך אחרי המעשה הזה אכלה מחלת אורדוס את כל בשרו והתהפך במחרובים רבים. אמנם הקדחת לא הייתה קשה, אולם הגרה ויכה את כל אורו עד אשר נילא חלקל וחבלים היו במאה וכו' וכו'. בקיצור הוא מספר שהוא לא, מספר שהוא חלה וקטע גדול, הוא מספר שהוא חלה בחולי גדול. יש חוקרים מקשרים את החולי הזה למעשה הוללות רבים שהוא היה עושה. אבל כתוב ככה: ואורדוס שב אל יריחו, הוא כבר גברה עליו מרה שחורה עד אשר כמעט רצה להפיל את פחדו על המוות בעצמו, וליבו מילא אותו לעשות תועבה נוראה. הוא ציווה לאסוף את האנשים מסויי הפנים מכל ארץ יהודה אל המקום הנקרא היפודרומוס, ולתידם שם על מסגר, וקרא לאחותו שלומית ולבעלה אלכסה ואמר עליהם: ידעתי כי יעשו היהודים חג ביום מותי, אולם יש לאל ידי לתקן לי מספד על ידי אחרים וגם לערוך לי קבורה מפוארה אם תרצו למלא אחרי מצוותי. כאשר תצא נשמתי תמהרו לקחת את האנשים העצורים ולהקיף אותם באנשי צבא ולהמיתם, למה תתאבל עליי כל ארץ יהודה וכל בית ובית תבכה ועל כורחו. קיצור אומר אורדוס, תקחו את כל האנשים החשובים מארץ יהודה, שימו אותם במכלאה, ברגע שאני אמות תהרגו את כולם, וככה האנשים היהודים יתאבלו עליהם וגם יתאבלו בעל כורחם עליי. אז זה כנראה מרמז משהו על כמה היהודים אהבו או לא אהבו את הורדוס. לא, קיימו את מצוותו או לא קיימו? זהו, אחרי זה מסופר פה ששלומית הזאת, שאשתו, הצליחה עוד בחייו, ממש בשניות האחרונות היא יצאה עם הצהרה שבסוף הוא משחרר אותם, ואז היא הצליחה להציל אותם. חברים, היה לי לעונג, מי שעוזב אותנו כאן, ומי שלא גם היה לי לעונג, שמה נשוב וניפגש בסוכות, ואם לא בשבילים אחרים. אני רוצה לומר שעוד ספוילר, שאולי בחורף יש לי כבר רעיון לסדרה נוספת, אבל זה עידו עוד לא יודע, רק קיים לי בראש. זה סדרה מדליקה לגמרי, עם 8 סיורים לדעתי זה יצא. תעקבו אחרי. מה? אני מקווה שעידו ועמית עוד יסבלו אותי עם כל ה... מיני פץ את הקבר? מיני פץ. אז זהו, אהוד נצר טוען שזה כנראה המורדים היהודים. אני לא אקרא פה, אבל סימנתי לעצמי עוד סימניה של המורדים השתלטו פה במרד הגדול. 70 שנה אחרי זה השתלטו על הרודיון, וכנראה סינתם התאומית לאורדוס הביאה אותם לדחוף ולדחוף ולדחוף את הסרקופג כשהיה בקומה השנייה של המוזיאום בגובה של 4 מטר, דחפו, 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 ואז בדחיפה האחרונה הסרקופג נפל מ-4 מטר גובה והתנפס לבסיסים. תראה, גם זה שום... וככה אנחנו מסיימים את שביל גושץ. יצחק, זה שהוא אומר שהקבר שלו ליד ההיפודרום, זה ההיפודרום הנוסף שמצאו שם, זה בפועל גם... מי שרצה לראות את כל הדברים האלה, זה היה במוזיאון ישראל. אני אגיד לכם עוד משהו קטן, ספוילר גם למה שיש פה. אני קשור בצורה די עקיפה, אבל איזשהו פרויקט שעושים פה של הדמיה תלת-ממדית, הדמיה הסתיימה, זאת אומרת היא כבר נמצאת, מוכנה ועובדת. היא לא עובדת היום, ניסינו לתאם את זה, אבל אמרו לנו, תרגעו, אין עדיין ביטוח, לא שימו שם את כל התקני בטיחות. אבל כשזה יעבוד, שווה להביא את הילדים, גם מי שהיה כבר בהרודיון,
מסדרון, הדמיה מאוד מאוד יפה על הקבר שלו. אמור להיפתח בערך עוד חודש, משהו כזה אחרי שהסתיימו אותו את הבטיחות. אבל רבותיי, קודם כל אני רוצה, בואו תעמוד פה לידי, פה, קודם כל לבקש ממנו סליחה. על כל השיגועים ששיגענו אותו, וטלפונים, וצעקות, זה גם אני גם במקום עמית, כן, זה סליחה. ודבר שני, רציתי להדפיס סיכות של סוף מסלול של בוגרי שבול גוש עציון, אבל זה לא הגיע. אז אנחנו הבאנו לך משהו קטן. אל תתרגש, זה לא זה, זה. אבותיי, הוא זכה בזה ביושר. הוא גויס רשמית, ואצלנו אומרים שמשורה תשחרר רק ה... אני לא ממשיך. באמת ביום בסוכות בעזרת השם, אחרי שביום חמישי הוא עבד על זה וקיבלנו ככה תשובה, ואנחנו עכשיו בוחנים את כל הנושא של ההסעות, ואני שבוע הבא יהיה כבר במועצה פה בפגישה. הולך להיות את הטיול הזה, 4 ימים רצוף. בעיקר אני חושב שזה מתאים בכל המועד לילדים שלכם, נערים, נערות. יהיה פחות חם. יהיה פחות חם, יהיה הסעות. אנחנו מארגנים הכל חוץ מאוכל. זאת אומרת, יש סוכה, יש שומר, יש הסעות, יש מקום לישון, יש הכל באמת בעלות של גרושים. אני יודע, לדעתי זה יעלה 100 ומשהו שקל. אז מי שמעוניין, תהיו על המייל ותירשמו. לגבי ההמשך, אני כבר אומר לכם, לא פרסמנו, כי אמרתי לכם, היום הוא 3 אירועים, והם היינו מפרסמים עוד אירועים, כולם הולכים פה לאיבוד. אנחנו מתכננים בשבועות הקרובים את הטיולים הבאים. אחד, טיול באזור אולגה, מעל החוף, הולכים קצת למערבה של קרוב אליה, אחרי זה כולם באים לזלביות. קלבניקים, תוכלו לקום בפנן, בשש ולבוא. זה טיול אחד. טיול שני, בעקבות הטיול שהיה שבוע שעבר בעין אל פוקה, עין אל תחת המעיינות, ראינו שהיה לכם כיף ונהנתם, אז אנחנו הולכים למעיינות שנמצאים, שתי מעיינות, אתם תראו את התמונה, אני בטוח שכולכם תירשבו, כי זה מקום מקסים. שכחתי רגע את השם, תסלחו לי, אבל יורדים מהחווה שדיברנו עליה שנמצאת למעלה, יורדים משם לשתי מעיינות, לא יהיה אבטיחים, ככה שאל תשאלו אותי אם יש אבטיחים. כן, חזי. חזי. מה? דקה, אני חוזר לך, דקה. דבר אחרון, הגיעו לפה כבר רכבים, נהגים, בבקשה, אל תיכנסו ואחרי זה תלכו להביא את האוטו, כי לא עכשיו, קודם כל, לפני שאתם נכנסים, להביא את האוטו. מי שרוצה להיכנס, כל מי שיש לו מטמון, יכול לקחת אותו ועוד בן או בת זוג איתו ביחד ולהיכנס. יצחק עשינו שם בפנים הדרכה. מי שיש לו תעודת קשיש, תעודת נכה צהל, תעודת לא יודע מה, מנוי וכו', יכול להיכנס, ומי שלא, אז יש קבוצה שתעמדו רגע בצד ונרגם אותו. יצחק, כמה זמן תהיה הדרכה? היא לא תהיה ארוכה. היא לא תהיה ארוכה.